הרי כל אדם שרוצה לעשות משהו, אתה מתחיל מנמוך והולך ומטפס, אפילו השמש. הקדוש ברוך הוא לא שם את השמש בשיא כוחה באמצע היום, אלא הקדוש ברוך הוא מתחיל לייל את השחר, לאט לאט השמש הולכת ועולה. אותו דבר הלילה, בין ארבע, לאט לאט השמש הולכת ויורדת. אין דברים פתאום. אם אתה רואה משהו שפתאום, אדם פתאום מצליח, תדע הוא ייפול. אתה רואה, אדם פתאום מפסיד הכל, זה מהקדוש ברוך הוא עוד מעט יעלה. אין דברים פתאום. דברים שהם גרנדיוזים בהתחלה מתחילים גדול, זה נופל. הדברים צריכים לבוא בחיים שלב, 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 שלב. אלה דברים אמיתיים. שתי אנשים, אתה רואה, נהיים חברים ביום אחד, זה לא אמיתי. דברים שנבנים לאט לאט הם דברים נכונים. דברים שנבנים ברגע אחד וזה משהו מעבר לשכל, מעבר לטבע, תיזהר מכאלה דברים.